החג הראשון שהוא מדרבנן, למעשה יש את פורים, אבל פורים זה עניין של דברי קבלה, דברי קבלה כדברי תורה דמי, דברי סופרים, וחנוכה, העניין שלו, זה באמת החג של תורה של בעל פה של הוסיף, ויש הרבה הרבה מנהגים קדושים בחנוכה. אחד מהם, חבר'ה, בואו תצטרפו אלינו, בואו... בכבוד. או בפנים או בחוץ. אין אמצע. אז אחד מהנקודות, אחד מהמנהגים הקדושים של חנוכה זה העניין של הסביבון. ובאמת יש כמה ספרי חסידות, ספרי צדיקים שדיברו על המנהג הזה, המנהג של הסביבון, שהוא לא סתם, עוד פעם, הבני שכר, יש לו תורה מאוד מאוד מיוחדת על הסביבון. מכירים אותה? ראיתם אותה פעם? על כל חנוכה יש לו המון. יש לו המון על חנוכה. הוא עצמו היה קשור מאוד לחנוכה, כידוע. הבני שכר הוא... חבר'ה, באמת, צדיקים, בואו תצטרפו אלינו, או שזה יהיה בחוץ, זה נופך. אז הוא בעצמו, הבני שכר, הוא רבי צבי אלימלך מדינוב. אז הוא הרגיש שהרעיה מאוד מאוד גדולה בחנוכה. והיה לו קשה, כי הוא לא היה כהן. רק אני אספר קצת סיפור עליו, הוא לא היה כהן, והוא הרגיש שהרעיה מאוד גדולה בחנוכה. הוא הלך לרב שלו, לחוזה מלובלין, ואמר לו, למה אני מרגיש שאני הרעיה גדולה מאוד בחנוכה? אולי יש לי טעות בייחוס וזה, כי הוא הרגיש שהוא צאצא של החשמונאים. אמר לו, החוזה מלובלין, אתה לא צאצא של החשמונאים, אתה צאצא של הסנהדרין שהיו, אתה משבט יששכר. ואתה צאצא של הסנהדרין שהיו באותו דור שקבעו את חנוכה. ומרוב שמחה הוא קרא לספר שלו בני יששכר. על כל פנים, יש לו עריכות שם גדולה גם על, על הסביבון. אני אקרא משיחות הר"ן, שיחה ידועה יחסית. אם הוא מרגיש שרז, למה הוא חשב שהוא כהן? זה קיצר, כל... הם היו הלוחמים. הבן איש חי הרגיש, נגיד, על הקבר של בניהו, בן יהוידע. זו הערה גדולה, ובן שהוא שורש נשמתו. צדיקים, ככה יודעים איפה הם שייכים. על כל פנים, שיחות הר"ן, רבנו שמדבר על המנהג הזה, עוד פעם נראה מנהג כזה ילדותי וזה, של משחק בגריידל, שהרבה צדיקים יצאו עליו בקטע הזה, שזה גרם אימורים, ואנשים מבזבזים את הזמן הזה וזה. וגם הקרטין, מי שיודע שם, גם בני שכר יוצא נגד זה, קרטין בגימטריה המלאק. קאטים זה קאץ, זה קלפים, משחקים קלפים וזה הימורים. חלנו כזה זמן כזה שהיה מועד לפורענות, עד ימינו, אין ערך סדר בוקר, עד איפה כל הזה, אבל... מה קרה בסדר בוקר? איפה אחרי, לא יודע, אתה יודע מה קרה? זהו, שלום לך. זהו, שלום. ממש, אמיתי, אנחנו לא שורדים בגלל זה. לא, לא, ברוך השם, לומדים, אבל אתם יודעים, חלנו כזה. להשכיחם תורתך. אז בוא נקרא את השיחה הזאת. אז החלק הראשון אני פחות רוצה להתעכב עליו, הוא חלק מאוד מאוד חשוב בתורת רבנו, אבל אני פחות רוצה להתמקד עליו כרגע. בעניין ספרי המחקרים מבואר כבר אצלנו כמה פעמים שאסור לעסוק בהם וצריך להרחיק מאוד לבלי ללמוד אותם ולבלי להביט בהם כלל, אפילו בספרי החקירות של גדולי ישראל. כי הוא איסור גדול מאוד ללמוד אותם. הוא כבר מבואר בכמה ספרים גודל האיסור ללמוד בהם. כי לא באלה חלק יעקב, כי אין לנו שייכות בהם. כי אנו מאמינים בו יתברך באמונה לבד בלי שום חקירה, כי הוא יתברך ברא את העולם כולו ומקיים את עולמו ועתיד לחדש את עולמו וכו'. ודרך אלו ספרים להקשות קושיות שנראים כקושיות גדולות, והתירוץ חלוש מאוד. ומי שרוצה לחקור יותר ולהקשות על התירוץ, יכול להקשות ולא יועיל לו התירוץ. על כן אסור לעיין בהם כלל, ובאמת כל הקושיות שלהם אינם כלום, והם כולם אבל ורעיין רוח. זה יש לרבנו הרבה הרבה דיבורים על, יש לו בחיי מוהר"ן, יש לו בליקוטי מוהר"ן, בחלק ב', תורה י"ב, תורה מ"ד, יש לו בחיי מוהר"ן פרק שלם על איסור של להתרחק מספרי מחקרים. דרך אגב, לרמב"ם זה לאו דאורייתא, להסתכל בספר של כפירה נגיד, ויש גם היום, כל דור עם הכפירות שלו, כן, הכפירות שרבנו מתאר בדור שלו, לנו זה נראה קצת מצחיק, אבל... מחקרים זה לאו דווקא כפירה. כן, זה לאו דווקא כפירה. כן, אבל כשמדובר פה מדובר על חקירות באלוקות. וחקירות באלוקות זה נקודה שהוא... פילוסופיה כאילו. כן, כן.
וכל דור המחקרים היה נראה כאילו, זה נראה כאילו משהו באמת, כל דור, השכלה שהייתה בו. השכלה, בדיוק, וכל דור היא תופסת צורה אחרת, ואני אומר, לפי הרמב״ם זה לאו דאורייתא, לפתוח ספר שכאילו שיש בו, שהעמוד שלו זה כפירה כאילו, להוכיח כל מיני זה, במיוחד היום בעידן הדיגיטלי, זה מאוד מאוד מאוד, הכל זמין, גם הדברים האלה, רק אני אומר, רבנו דיבר על זה בצורה מאוד מאוד, כאילו, שוללת, אף על פי שהוא דיבר, לפעמים יש חקירות, שאומר שהחקירות הן כל כך גדולות שהן למעלה מהזמן, זה שהחקירות, הוא לא מזלזל בחקירות, כלומר יש חקירות שהן למעלה מהזמן, לא יהיו כל הזמן לתרץ אותן, לכן מלכתחילה לא כדאי לך לתרץ אותן, ולהפך, הוא אמר, זה שיש קושיות על הקדוש ברוך הוא, זה טוב, כי אם לא היה עליו קושיות, דעתו היה כדעתנו, כן, זה ראוי שיהיה עליו קושיות על הקדוש ברוך הוא, ברור שהוא לא פועל באופן שאנחנו מבינים אותו, הוא אומר את זה גם על הצדיק, ועוד פעם, מדבר על זה הרבה מאוד להתרחק, ובאמת דברים, כמובן דבר שמאוד מאוד צריך להתרחק ממנו, פוגם את כל הקומה של הנשמה. ומה שאנו רואים, שיש בני אדם שאין דעתם נמשכת אחר ספרים קדושים ונוראים, כגון ספרי הזוהר, ספרי אריזל, זכר צדיק לברכה, וכיוצא, אף על פי שיש בהם חידושים נוראים מאוד מאוד, המאירים עיניים מתוקים מדבש, והם נמשכים די כאחר עניינים אחרים כגון חקירות, דא כי זהו מחמת מזגם, כי מזגם בטבעם הוא מזג רע מן התולדה שנולדו במזג הרע, שאינם יכולים לסבול את הדבר הקדוש באמת. אז באמת זה לא קשור לחקירה או משהו כזה, זה קשור לטבע. יש סיפור על רב חיים בריסק, היה תלמיד אחד, שפנה אליו אחרי כמה זמן, שיצא לתרבות רעה וזה, ההשכלה הזו הייתה וולוז'ין, הרב בריסק, וולוז'ין הייתה הישיבה הראשונה, הישיבה הכי גדולה, הרב בריסק אמר, טוב שנסגרה. יצאו ביותר אפיקורסים מאשר תלמידי חכמים. הוא אמר שרבי חיים וולוז'ין שבנה אותה, התפלל, אמר את זה הרב בריסק, שהתפלל ולא הבינו שאם היא כבר לא תקדש שם שמיים, אז שלא תמשיך. הסיפור היה עם הנציב שהכריח אותו ללמד לימודי חול, ואז הוא סגר את הישיבה וזה, אבל היה שם הרבה מפורסמים. ביאליק למד שם, הרבה אנשים גדולים, כאילו, לא בדיוק ירא שמיים מרבים למדו שם. ואחד מהתלמידים של רב חיים בריסק היה אז רם, כאילו כבדו בוולוז'ין, אז הוא בא אליו איזה תלמיד שיצא לתרבות רעה וזה, ואמר לו, שמע, יש לו כמה קושיות על האמונה וזה. אז אמר לו, רב חיים, הקושיות האלה התגברו אליך לפני שהפסקת להניח תפילין או אחרי? אז הוא אמר לו, מה זה משנה, הוא כאילו קלט שהוא קלט אותו, אז הוא אמר לו, אם הקושיות באו לך אחרי שהפסקת להניח תפילין, אז הם תירוצים, הם לא בבית קושיות, אלא פשוט נוח לך להיות, לא להאמין, להצדיק את המקום שלך, להצדיק את המהלך שלך, מאוד נוח, כן, היהדות זה דבר שדורש, דבר שגורם לך להיות משונה, לעמוד נגד כל העולם, אז לא שווה לך להיות יהודי, אז תמציא לך כל מיני אידיאולוגיות. הטבע הרע, אומר רבנו, הוא מוליד את כל הכפירות, כל החקירות, כל הנקודה שהאמונה היא מתקררת. הוא באמת בוודאי, אבל זה לא סוף פסוק, באמת בוודאי יש לו בחירה ויש לו כוח לשבר את מזגו הרע. אבל מאחר שנולד במזג רע כזה, הוא צריך לסבול מהירות גדול לשבר את מזגו בטבעו הרע, ואשרי לאדם שנולד בקדושה. אז בקדושה הכוונה, כן, מזוכח. צדיק, אנשים שנולדים בקדושה, לא, הכפירות לא נוגעות בהם, הן כאילו מצחיקות אותם. כאילו, הם לא... האדם ש... עוד פעם, כולנו לא נולדנו בקדושה כזאת, כולנו יש לנו מזג רע, שכפירות יכולות לבלבל אותנו. אבל כאילו אדם שנולד בקדושה הוא פשוט לא, הוא לא מבין על מה אתה מדבר, מה אתה רוצה להגיד, לא מבין, זה כמו שמישהו יתחיל לדבר איתך על איזה פילוסופיה של אני יודע מה, של העולם העתיק וזה, אוקיי, מה אתה בא להגיד לי, מה, תכלס, מה, אל תשגע את השכל, כאילו. סבבו דור אחד אחורה, כן, הסבים שלו, לא, זה דור אחד אחורה כולה. נכון. היית בא, כאילו, אוקיי, זה מה שאני מאמין, זה מה שאבא שלי גמלת, כאילו, היה לו זמן שתחפור לו עכשיו, כן, זה שמע לו, כן, זה חפירה גם לא רלוונט, לא, מה אתה עכשיו מדבר איתי, לפי המצב של ה... אני יודע מה, זה, כאילו, אתה תתחיל לדבר איתי על כל מיני דברים שהם לא נוגעים לי לחיים, זה לא נוגע בי. אדם שיש לו באמת מזג קדוש. ונמצא, עכשיו זה הקטע שיותר אני רוצה להתמקד בו, ונמצא בספריהם קושיות לסדר הבריאה. עוד פעם, זה קושיות שהם זה נראה לנו מצחיק, אבל בתקופת המשכילים של רבנו לפני 200-250 שנה, זה הקושיות של המחקרים. נמצא בספריהם קושיות לסדר הבריאה. מה זכה הכוכב להיות כוכב, או המזל להיות מזל? מה חטאו הדברים השפלים שהיו שפלים, כגון בימות וחרד וכיוצא? מדוע לא היה בהפך? וכן מפנימה הראש ראש והרגל רגל, מדוע לא יהיה בהפך וכיוצא בזה? וכמבואר אלו הקושיות בעריכות בספריהם, ובאמת הכל אבל ורעות רוח, והם צריכים לחקור אחריו יתברך, כי צדיק וישר הוא.
כן, למה הדברים הם כמו שהם, למה זה למטה זה, וזה למעלה, למה זה ככה למה וזה זה ככה. למה זה גורם לכפירה, כאילו, סתם, אני לא מבין, כאילו, זו שאלה, למה זה ככה, אבל אני לא מבין למה זה ככה, סתם. אני, כאילו, לא המקום שיש בטבע, לא מה? הקושיות, הקושיות האלה? כן, למה זה ככה? הוא שואל, למה זה ככה? אני לא יודע בדיוק מה ואמינה, מה הקושייה פה, זה נשמע לי קצת מוזר הדבר הזה. אני לא יודע, באמת לא מבין את הכפירות שהיה בימים, אבל בפשטות, כאילו, המקום הזה של הטבע, אני אסיים להסביר את הכל על פי דרך הטבע, על פי זה, להגדיר כל דבר, זה דבר ש... כן. כאילו, אני מנסים להראות שאני גם בדרך השם, אז לא ייתכן שמישהו חכם עוד לצד. אתה אומר משהו כמו רצון עיוור כזה. למה נגיד הפרה אין לה שכל, ולנו יש שכל, למה לבזה כאלה? אין היגיון בזה, אתה לא מוצא היגיון. למה נגיד הפרה, הסוס יותר חכם הפרה, לא מוצא היגיון בזה. אין בזה היגיון. להראות שבבריאה אין היגיון, אלא כאילו בריאה חופשית כזה, וזה, דרוויניזם. דרזים אלה הם אלוקים, גיל. אני חושב שזה קושה של אנשים שהם יותר מאמינים מאיתנו. בגלל זה אנחנו לא מבינים בכלל מה הקושייה, הם כאילו בשבילהם זה איזה קושייה. כן, עוד פעם, זה בדקות. אבל השאלה זה מקדים את הרעת התפילה. כי אז הם לא היו כאלה, הם כאלה מאמינים גם כאלה. אתה יכול לסבור לכם ככה. למה אדם לא יכול לישון במים? כל הים הגדול הזה ואדם נושם בתוך המים, למה? זה בזבוז. יש פה בזבוז, השם השם של שטח בכלל, שכל האוקיינוסים האלה שם, ויש רק שליש מהיבשה, בשביל מה, בשביל הדגים. הם כאילו חוקרים אחריו, זה הנקודה, הם חוקרים. מה צריך את הזבובים? כן, נכון. האמת שגם שלמה שאל שאלות. הנה חינם, שאל על הכביש, שאל הפוך, הוא שאל כאילו בשביל להביא. הנה חינם, אבל כל פנים, יש את זה גם ברוחניות, כתוב שאיוב אמר, ברת הצדיקים, ברת הרשעים, זה לא פייר. יש צדיק, יש רשע, יש אחד, כמו שהוא אומר פה, נולד בבית של אדמו"ר, יותר קל לבבות השם, יש אחד שנולד, נשמה נמוכה מאוד, בית קשה מאוד, הורים קשים מאוד, גנים על הפנים, כאילו, מה אתה רוצה ממנו, מה אתה דורש ממנו, כאילו. וגם ברוחניות, יש, הכל כאילו, הכל גם קבוע, הכל דטרמיניסטי כזה. אדם הוא, אתה יודע, אדם הוא נולד במקום מסוים, רוב הסיכויים שילך בדרך מסוימת. אדם הוא נולד באופן מסוים, אז הוא יהיה משהו אחר, הוא כאילו נולד במקום אחר, בגנים אחרים, כישרונות אחרים. כן, אתה יודע, אתה רואה מישהו, השם ירחם, את האמת היא שהיה דניאל אגרי, שמעתם עליו? כן, הוא היה משהו אלוף כלשהו. הוא היה אלוף, הוא איך זה נקרא, דובר צהל. עכשיו דובר צהל, כן. עכשיו דובר צהל. כן, יש לו אח שהוא במכון שיקום. דובר צבר. כן. שהוא אוטיסט. עכשיו ברמה גבוהה, ממש, ברמת תפקוד מאוד נמוכה. ואתה יודע, אתה רואה בן אדם שהוא... חנוכה שמח. בן אדם, שתי אחים, אחד היה מפקד, איך זה נקרא, שייטת והכל, ואחד, כל החיים שלו יהיה ברמת תפקוד של ילד בגיל חצי שנה. למה? ככה, ככה. מה זה? מה קרה לו? לא, ככה... נולד ככה. אתה מבין? אחר. והוא בא לבקר אותו וזה... מה? ככה זה, ככה יש בחורת שר, כאילו, למה הוא ככה והוא ככה? השאלות האלה, לפעמים שאלות לא פשוטות. הוא באמת, דע, כי כל העולם כולו הוא בחינת גלגל החוזר, שקוראים דריידל, והכל חוזר חלילה ונתפך מאדם מלאך ומלאך אדם ומראש רגל ומרגל ראש אפשר טיפ טיפה ומרגל ראש וכן שאר כל הדברים שבעולם כולם חוזרים חלילה ומתגלגלים ומתפכים מזה לזה ומזה לזה מעליון לתחתון ומתחתון לעליון כי באמת בשורש הכל אחד כן? רבנו פה אומר, דע לך, העולם נראה קבוע, העולם נראה שזה ככה וזה ככה וזה, הכל מוגדר, כן, הכל, יש לו את העניינים שלו, וזה באמת חוכמת הטבע, זה מחקרים באמת, להגדיר כל דבר, מה הוא ואיך הוא ואיך באמת, כל דבר מתחלק לכמה דברים, וכל דבר, ואטומים, ולהגדיר כל פרט ופרט של הבריאה, ככה הוא, מה המהות שלו, אבל באמת, האמת לאמיתה, שכל העולם הוא גלגל החוזר. זאת אומרת שבאמת הכל, כל רגע ורגע מתהפך מחדש. המלאך יכול להיות אדם, אדם יכול להיות מלאך, כן? ורבנו יוכיח את זה. ראש נהיה רגל ורגל נהיה ראש. זאת אומרת, הכל מתהפך. איפה רואים את זה באמת? יש לזה דוגמה בגשמיות? גלגולים, לא?
הוא אמר בגשמיות, בטבע, עוד לפני. זכר של פרפר. זכר של פרפר. גולם. אני חשבתי, יש מה שנקרא היום, איך זה נקרא? דם הוא בריא. לוקחים את זה מחבל טבור של אישה, אתם מכירים את זה? תאי גזע. כן. זאת אומרת, יש תאים היום שאתה יכול לשכפל אותם להיות איזה דבר שאתה רוצה. מכירים את זה? נקרא להדפיס אותם, לא יודע משהו מוזר. אבל אתה כאילו לוקח תאים שהם DNA, ויש בהם, בכל תא יש את כל הגנטיקה של הבן אדם כולו, כל התכונות שלו, הכל. יש תאי גזע שהם תאים שקל לעבוד איתם, לוקחים את זה מהחבל הטבור של תינוק מיד שהוא נולד, ואתה כביכול, אם כאילו יש איזה נקטע את הרגל עקרונית, אתה יכול ליצור מזה רגל. אם העיניים נפגעות, אתה יכול ליצור מזה עיניים, נכון? משהו כזה. ככה אומרים, יש איזה בחינה כאילו בבתא, שבתוך התא יש את כל החומר, בשורש יש את החומר של הכל. הכל יכול להיות, גם המוח וגם הרגל. וגם, כן, גם אתה לוקח גרעין של עץ, כל העץ הגדול, מהענפים הכי גדולים עד השורשים, הכל גנוז בתוך הגרעין הזה. יש, רבנו אומר, בשורש הכל אחד. ובגלל ששורש הכל אחד, אז הכל באמת חוזר חלילה ומתגלגל. הכל יכול להשתנות. כן, הכל יכול להשתנות. כל מה שנראה כאילו קבוע, זה ככה, חתוך, מוגדר, באמת, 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 באמת הכל מסתובב. אתם פעם שמעתי, כדור הארץ מסתובב. יש כאלה חולקים וזה, ביישוב שלי גם זה. הוא לא אומר שלא מסתובב. רבנו אומר שהעולם עומדת. לא, לא יודע, לא יודע. הארץ לעולם עומדת. והארץ לעולם עומדת. לא יודע. איפה מוהר"ן? איפה ראינו את זה? לא משנה, לא משנה, לא משנה. לא מכיר את זה. לא יודע, לא יודע. אני, יש כאלה שלא יודעת, לא יודע. יש חבר'ה יותר מזה שאומרים שהגבי העולם שטוח. אבל אם נגיד שכדור הארץ מסתובב, וכדור הארץ יעצור כרגע, אנחנו עפים 1700 קמ"ש לכיוון מזרח. לא אנחנו, הכל עף לכיוון מזרח. כי יש תנועה, הכל נע, אבל אנחנו לא מרגישים את זה. אבל רבנו פה אומר, עזוב, למשל, אם זה נכון או לא נכון, רבנו פה אומר, באמת, הכל, כל העולם ברוחניות, כל מה שנראה קבוע, כל מה שנראה, כאילו, זה מי שהייתה, זה מה שזה, כל מה שהמחקרים מצליחים להגדיר בצורה כל כך מדויקת, שזה מה שהייתה, אז באמת הכל חוזר ומתגלגל והכל מתהפך, כי באמת בשורש הכל אחד. יש שורש עליון, ששם באמת כל מה שאנחנו קוראים, ראש, רגל, זה, שם באמת הכל הוא לא תופס מקום. הוא לא כאילו, זה לא, שם באמת, בהסתכלות העליונה, כל דבר יש לו אותו מרחק, כן? פעם שמעת על זה, לא יודע, למשל, יש גננת שאומרת לאחד מהילדים, ילדים בגן, כן, בני ארבע, היא אומרת, אתה תהיה אבא של שבת, ואתה תהיה זה שמסדר את הכלים המלוכלכים. אז כל הילדים אומרים, וואו, הוא אבא של שבת, הוא משהו מיוחד, ואחרי זה הוא זה שמסדר, הוא מתעסק בלכלוך, הוא משהו, זה, אז כאילו, יש כבוד. המחת הגנן, אתה כשמסתכל על זה, יש לה פשוט סבב, פעם הוא ככה, פעם הוא ככה. היא לא מעריכה יותר את האבא של שבת או משהו כזה, היא לא, פעם, יש לה א' ב', עכשיו הם אפילו לא יודעים א' ב', עכשיו קוראים לו אברהמי, אז הוא יהיה קודם כל אבא של שבת. אחד גם מגדלו, הם יבינו שהאבא גם עושה קידוש, גם כלים, כן, זה לא מה שהיה פעם, כן. זה, אני עד פעם, הייתי פעם חתירון, שהייתי טירון, הייתי שם ביסלש. הגיע המפקד פיקוד, האלוף פיקוד. הגיע לבקר את ביסלש. אז אמרו לו, תתי איזה שזורק, הוא מגיע עם הליקופטר, תתי איזה שזורק את הרימון צבע הזה, שדע איפה לנחוץ. אז היה שם את הממפי ואותי. אז יורד האלוף פיקוד, עכשיו אני קולט שמבחינתו, הממפי זה אחד שלא ראיתי, הממם היה כמו אלוהים, אז הממפי בכלל, אבל האלוף פיקוד הוא רואה מחתון, זה קוראים לזה ממפי או טירון, כאילו בכלל לא, הוא לא, כאילו מחתון הוא לא, כאילו ממפי, הוא סרן כבר, הוא עכשיו הוא לא רואה, הוא בדרך לאיזה מקום, הוא אומר שלום, שלום, מה שלומך, אתה מרגיש, מחתון, אין הבדל כאילו, כי הוא כל כך בתפקיד פיקודי בכיר,
שהוא לא רואה כל כך, אתה חושב, הוא המ"פ, וואי, וזה, אני, זה. אני בקושי ראיתי אותו בטקס סיום. אבל... 24 מ"פ. כן, בדיוק. אז יש כאילו איזו בחינה בשורש, שכל ההבדלים בין גדול לבין קטן, הם מתקטנים. צריך את כולם. צריך גם את החפש, צריך גם את המ"פ, צריך גם את האבא של שבת, וצריך גם את זה שאוסף את הכלים המלוכלכים. צריך את כולם. ובשורש, אם נגיד שהשורש זה הקטר, זה אריך, איך שלא נקרא לזה, אז שם באמת הכל אחד. והדבר הזה שהיבון מסתובב, אין הדגמה, באמת מראה שכל שנייה הכל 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 מתחלף. גורנישט. זה הנקודה, זה השיא המחלוקת עם חוכמת יוון. חוכמת יוון, יוון, זה מופיע בתורה, מופיע בתורה גם יוון, אבל זה מופיע הרבה בתור יוון. טבעתי ביוון מצולע, אין מעמד. יוון מצולע, הכוונה, זה משהו שהוא טיט כזה, קשה, שאתה לא יכול לזוז, אתה תקוע. וחוכמת יוון, שהיא מגדירה דברים, היא קובעת את הדברים, הדברים הם ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, גם בנפש. הוא ככה, הוא לא יכול להשתנות. היה פה מישהו שלמד בישיבה, נראה לי אפילו איציק לא זוכר אותו, אולי איציק, נראה לי איציק חבב איתו. היה לפני. היה לפני. לפני איציק, וואי. אני באתי לחדר שלו כשבאתי לישיבה. אז ברוך השם, ותיק הוותיקים. אז היה פה מישהו, קיצר, שהוא היה פעם אחת, היה באיזה סדנה פסיכולוגית, עם פסיכולוג הכי מפורסם בארץ, שגם הוא היה מעביר כל מיני דברים, סדנות בטלוויזיה וזה. הוא אמר לו פעם אחת באמצע הסדה, אמר, תשמע, ממך באמת לא יצא כלום, אתה עברת כל מיני דברים בילדות, כך וכך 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 וכך, תמיד יהיה דימוי עצמי נמוך, תמיד יהיה ככה, תמיד יהיה, לא יצא ממך כלום, ככה, הוכיח לו את זה, בגלל מה שאומר בילדות, וזה, קיצר, ניסק אותו, טאח, ככה, אחד מפורסם, בטח חלק מכירים את השם שלו, שעה, כאילו, מעביר כל מיני, זה, זה פרופסור לפסיכולוגיה וזה, כאילו, מקום שכאילו, חוכמת יוון, וזה חוכמה, זה לא אנשים טיפשים, אבל יודעת להגדיר כל דבר, כל דבר, למה הוא ככה, ואיך הוא ככה, ומה, מה בדיוק הגורמי, כאילו, סוגרת כל דבר בתור תא, זה גם הכוח שלה, לכן הטכנולוגיה והזה, ואני לא יודע כמה מינים היום המציאו גילו של בעלי חיים, של צמחים וכו', אבל רבנו אומר, ברוחניות יש כל הזמן שינוי. הכל יכול להשתנות, המלאך יהיה אדם, אדם יהיה מלאך. הרב, ויש לזה גם נפקמי, יש לזה... זה לא סותר, אבל דוגמה, עוד מעט הוא ידבר, נגיד, אם אני עכשיו מסתכל על מישהו, יכול להיות שהוא יותר נמוך ממני, כרגע. אבל איך תדע מה עוד שנייה? שפה, רשום לכם, גלגל חוזר הוא, בבטרת הדיזיין עמוד ב', לפי העתיד זה טעות, אני חושב שזה הכוונה גלגל החוזר, זה הגמרא במסכת שבת שאומרת שלמדנו את זה, הסתכלתי בזין, אני חושב שזה מסכת שבת ששם כתוב שרבי חייא אמר לאשתו, תביאי לעני לחם כדי שהילדים של העני יביאו לילדים שלנו. היא אומרת, למה אתה מקלט את הילדים שלנו? גלגל החוזר הוא בעולם. כאילו העולם ככה, פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה. אתה עכשיו רואה כל יהודי, לך תדע מה הוא, לך תדע מה יהיה עוד, מה יהיה בגלגול הבא. לך תדע מה יהיה עוד יום, אתה יודע, יכול להיות עוד יום. עוד יום אתה תהיה למטה ויהיה למעלה. כאילו אתה לא, אל תשפוט בן אדם. כולנו אחד, באמת, גם אנשים שנראים הכי רחוקים, הכי זה, כולנו אחד. כולנו באמת אחד, אתה עכשיו בא, שווה אותו. עוד שנייה יכול להיות שהוא יהיה מעליך. סיפר לי מישהו שפעם הוא רצה לבקש ברכה מרבי ישראל ברודסה. אז רבי ישראל ברודסה אומר, אני מברך אותך בתנאי שאתה מברך אותי. אז אמר לו, הרב, מי אני שאני אברך אותך וזה? הוא אמר לו, לך תדע, יכול להיות שיום אחד אני למעלה, אתה למטה, יום אחד אתה למעלה, אני למטה, כאילו, הכל יכול להשתנות, באמת, וזה כיפשו אותו. כאילו, כשאדם הוא חי במקום שהדברים הם לא כאלה קבועים, ולא שיש אנשי למעלה ואנשי למטה וזה, אלא הכל באמת, אדם יכול להיות מלאך, מלאך יכול להיות אדם, יש לו הרבה יותר אחדות. אחדות עם כולם, ככה, זה דבר אחד. עוד מעט גם רבנו פה מוסיף עוד איזה נקודה של עבודה שיכולה להיות. כי יש נבדלים, אתם רואים את זה? כי יש נבדלים? דיינו מלאכים. איפה זה? שורה רביעית. שורה רביעית. כי יש נבדלים, דיינו מלאכים, שהם נבדלים לגמרי מן החומר, ויש גלגלים שהם מבחינת חומר, אבל חומרם זך מאוד. ויש עולם השפל, דיינו עולם השפל שהוא חומר גמור. דיינו זה עולם השפל, שהוא חומר גמור. אף על פי שבוודאי כל אחד ואחד מאלו שלושה נלקח ממקום מיוחד, אף על פי כן בשורש הכל שם כולו חד.
כן, זאת אומרת, יש נבדלים, מלאכים, שהחומר שלהם זך מאוד, עוד מעט הוא יגיד שיש מדרגה עוד יותר גבוהה, יש את הגלגלים, המלאכים נבדלים לגמרי מן החומר, הגלגלים, ככה זו יותר לפי התפיסה של הרמב״ם, הוא אומר שלגלגלים יש גלגלים, זה המקום שבו הכוכבים קבועים. הרמב״ם אומר שיש להם דעת, ככה כותב הרמב״ם בהלכות יסודי התורה, יש להם דעת והחומר שלהם הוא זך, לא יודע בדיוק מה זה אומר. ויש את העולם השפל, העולם החומרי השפל. כן, נכון, אבל... לא, זה לא בא... לא, זה לא בא... פרקים 2 עד 4 ביסודי התורה. הוא אומר 2 עד 4? כן. איפה? וואו. כן, כן. הוא אומר ארבעה פרקים, הוא אומר ארבעה פרקים הראשונים. כן. הפרק הראשון לא... אכלנו את הרמב״ם היומי, אז למדנו את זה. איפה הוא אומר את זה? בשיחות הרע. איפה? על כל פנים, לא משנה, אבל... לא, לא לימוד שלנו. כן, על כל פנים, מה שאומר פה, התפיסה של הגלגלים, חומרם זך, זו תפיסה שהייתה פעם נפוצה באסטרונומיה הזה, אבל לא משנה, הנקודה פה זה שיש פה, יש כל מיני סוגים של רמות, אפשר להקביל את זה לשלושה עולמות, לבריאה, יצירה, עשייה. וכן, כן, הוא אומר, אף על פי שכל אחד מלקח ממקום אחד, אף על פי כן בשורש הכל שם, הכל שם כולו אחד. אבל כן, כל העולם כולו בחינת גלגל החוזר, והכל חוזר ומתהפך. שאתה, זה הדבר הוא בבחינה עליונה, בבחינת ראש, ודבר אחר בבחינה שפלה, בבחינת רגל. ואחר כך מתהפך וחוזר ונעשה, מבחינת רגל, מבחינת ראש, ומראש רגל, וכן מתהפך מאדם מלאך, ממלאך אדם, כמו שמצינו שאמרו רבותינו ז"ל, שהשליחו מלאכים מן השמיים אל עולם השפל ונכנסו בחומר גמור עד שהיו בעלי תאוות, כן, זה, כן, זה, כן, עוזה ועזאל, הגמרא אומרת, שהם כתרגו על האדם, כן, מה אנוש כי תזכרנו, וראשית יש את זה, לא? כן, בני האלוקים, בני האלוקים, כן, שהם כאילו הורידו אותם, הם כתרגו לאדם, והם נפכו להיות אנשים, זאת אומרת, והנקודה היא, אם בשורש הם לא קשורים למקום הזה, הם לא יכולים באמת להתגבש למקום הזה, והפוך. וכן, כמה פעמים שבאו מלאכים בעולם הזה ונתלבשו בחומר, כמובן בכמה מקומות, וכן להפך, שמצאים שנעשה מאדם מלאך, כן? חנוך, אליהו, אדם שנעשה מלאך, זה מראה שבשורש שם באמת זה אחד. דרך אגב, מה הכוונה אדם שנעשה מלאך? מה יותר גבוה, אדם או מלאך? כמו שלמדנו בזה, זה אדם. באיזה בחינה? תלוי, תלוי יהודי. יהודי. בחיצוניות ובפנימיות, בפנימיות אדם, בחיצוניות מלאך. יפה, שאומרים אדם שנעשה מלאך, מדברים על הנפש הבאמת שלו. ברור שהנשמה היא למעלה מהמלאכים, הנפש הבאמת של האדם, אליהו, חנוך, יכולה כל כך להזדקך, שהיא עולה לשרושה בעולמות העליונים, והיא נהיית באמת מלאך. רבנו אומר שיש צדיקים שהיצע הרע שלהם הוא מלאך קדוש. והעץ הרע שלהם מלאך קדוש שמסיד אותם לדברים מאוד מאוד עדינים, כאילו שאנחנו לא יכולים תלמד לבד ואל תלמד, כל מיני דברים כאלה, תלך לבודד במקום, לא יודע מה, להפיץ תורה או משהו כזה, דברים כאלה. אבל אז רואים פה שהחלוקה בין אדם לבין המלאך, בין עליון לבין תחתון, היא לא חלוקה, אומר רבנו, לא חלוקה סגורה, הכל כל הזמן באמת יכול להשתנות. כי באמת בשורש כולו אחד כנזכר לאל, גם מצינו שהרגלו של זה הוא גבוה יותר במעלה מראשו של אחר, וכן בעולמות, כי המדרגה התחתונה של העולם העליון הוא במעלה יותר מדרגה של העולם התחתון ממנו, אבל באמת הכל חוזר חלילה. כן, זה מה שכתוב בקבלה בערכים. רבנו אמר פעם, אמר שהבעל שם טוב הוא מדרגת בינה, והמגיד מזריץ' הוא מדרגת חוכמה. ואפשר להבין את זה, זה לא המקום, אבל אפשר להבין את זה. והוא אמר, מי יותר גבוה? הוא אומר שהבעל שם טוב יותר גבוה, כי הבעל שם טוב שייך לבינה של עולם יותר עליון. אז למעשה, כשאתה אומר גבוה ונמוך, זה לא כל כך אומר יותר מדי. השאלה עוד פעם, בתוך השאלה מה ההקשר, מה העניין, באמת גבוה ונמוך זה לא משהו שהוא כל כך מהותי. כי הכל משתנה, הכל כלול בהכל, והכל כל הזמן באמת משתנה. וכן, וזה בחינת מה שמשחקים בחנוכה, בדריידל. כי חנוכה הוא בחינת בית המקדש. דריידל זה סביבון. דריידל זה סביבון, כן. ועיקר בניין בית המקדש היא בחינת הנעל, בחינת גלגל החוזר. כי בית מקדש היה בחינת עליונים למטה ותחתונים למעלה. כאשר נתברך ישראל את שכינתו במשכן, הוא בבית המקדש, שזה בחינת עליונים למטה. וכן להפך, כל ציור דמשכנה היה רשום למעלה, וזה בחינת תחתונים למעלה.
שזה בחינת, שזה בחינת דריידל, הוא בחינת גלגל החוזר, שכל חוזר מתהפך כנל. זאת אומרת, התחתונים למטה זה העם או הכהנים? התחתונים למטה, פה הוא מפרש את זה, התחתונים למעלה, למעלה, שהציור של בית המקדש הגשמי, הוא היה... הציור היה למעלה? היה גם למעלה. ומצד שני, הציור של בית המקדש הגשמי, הוא כנגד 10 ספירות והעולמות וכו' וכו' וכו'. את האמת זה פשוט שצלו יהודי הקבלה, אז זה שהאחל וקודש הקודשים זה החבד, והאחל זה החגת, יש בזה כאילו זה, המזבח זה המלכות, יש בזה כל מיני הסברים. והציור של בית המקדש הגשמי הוא כנגד הלמעלה, מצד שני הקדוש ברוך הוא ישראל את שכינתו דווקא למטה, והחיבור הזה בין הלמטה ולבין הלמעלה זה המהות של בית המקדש, שלהראות שאין באמת למעלה ולמעלה, למעלה ולמטה, הכל כלול. וזה האור של חנוכה, כידוע שחנוכה אנחנו, זה החג היחידי שממש מדליקים כביכול כלי דומה לכלי שהיה בבית המקדש, כן? ממשיכים לדושת בית המקדש לתוך הבית שלנו, כן? למעשה יש קצת בחנוכיה יש יותר גבוהה מאשר המנורה, כן? המנורה זה 7 קנים, זה שלמות הטבע. החנוכיה זה גם הנר השמיני, כן? במנורה רק הנר המערבי היה דולק כל היום. בחנוכיה כאילו זה מבחינה של נר תמיד, כאילו כל הנרות הם מבחינה של נר תמיד, הם למעלה מהטבע. ההמשכה של קדושת המשכן, של מה שהחשמונאים נלחמו על טהרת המשכן, זה האור של חנוכה. לכן יש פה לקדושת בית המקדש, מה שגם רבנו אמר בתורה ב', האור של לעתיד לבוא. והאור הזה הוא קשור לעליונים למטה ותחתונים למעלה. המקום הזה של באמת הוא מביא פה את תורה זין לגבי מה העבודה, אולי קצת נדבר על זה, מה העבודה הרוחנית בין עליונים למטה, כאילו החיבור בין עליונים לתחתונים. רבנו אומר שבנפש העליונים ותחתונים הוא קורא לזה דרי מעלה ודרי מטה. יש נשמות שהן במהות הן דרי מעלה, כן? הם כל הזמן עולים ומתעלים, כן? התנועה שלהם כלפי מעלה. ויש נשמות שהם דרי מטה, התנוע שלהם כלפי מטה, כן? אנשים שיותר ככה נמצאים בניסיונות וזה. יש נשמות שהם כאלה, כתוב על דוד המלך, שהוא מלכתחילה נולד באופן שהנשמה שלו היא כאילו יורדת למטה, לתוך העולם של הקליפות, משם הוא צריך להתברר. ורבנו מלמד שם בתורה... הוא אומר בתהילים, כמעט ירדתי למוח, לא הולך שם. כן, עצם מכלב יחידתי, וכן, כמעט שכנה דומה נפשי, כן, זאת אומרת, יש נשמות שהם, יש להם, הפגם שלהם זה פגם של גאווה. הם עובדים את השם, והם כאילו מתעלים, והם מצליחים, וזורם להם בצורה טבעית. באמת, באמת ככה זה צריך להיות. יהדות ותורה אמור לזרום בצורה טבעית, והמגמה הטבעית של יהודי שמחובר לתורה היא עבודה של התעלות. הוא חייב, הוא כמו הדריידל, הוא חייב דווקא להסתכל למטה. כאילו בא רבנו ואומר, אתה חייב להסתכל למטה. אתה חייב לראות דווקא כמה אתה חסר, כן, אתה לא הספקת כלום. רבנו קורא לזה בחינה של מה? מה חמית, מה פשפשת, באמת לא הספקת כלום. אתה עכשיו חושב שאתה למעלה, תסתכל רק כמה אתה חסר, תסתכל הפוך למגמה של ההתקדמות שלך. מצד אחד, אחד שהוא למטה, אחד שהוא מרגיש שהוא נופל, הוא מרגיש שהוא כלום, הוא מרגיש שהוא אפס, אצלו העבודה הפוך, תסתכל הפוך, תסתכל למעלה. תסתכל כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, כמה כל תנועה שלך יקרה בעיני השם, כל הטובות שבך, אתה טוב, כן, תסתכל שמלוא כל הארץ כבודו, שאיפה שאתה לא נמצא, אתה יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא, לא משנה מה עשית, מי אתה יכול להתקרב ולעשות לזה מצווה ולהתחבר להשם, הקדוש ברוך הוא שמח בך. זאת אומרת, אחד שהוא דרי מטה, לא העבודה היא הפוכה, היא עבודה להתחבר למעלה, כי באמת הכל, כל הזמן מסתובב, אתה עכשיו למעלה? דע לך, העבודה שלך דווקא להסתכל למטה. אתה למטה, העבודה שלך להסתכל למעלה. נכון שיש נשמות שהן בטבע, בדור שלנו כנראה רובנו דרי מטה, כן? זה נראה לי 2023, זה יותר דרי מטה. אבל אין הרבה אנשים שהם דרי מעלה, שהעבודה שלהם זה גאווה, מצליחנים ברוחניות. יש כאלה. להם יש עבודה לא פשוטה, אבל העבודה תמיד היא עבודה לדעת שהכל מסתובב, הכל משתנה. אתה עכשיו במדרגה של כיוון מסוים, תמיד תדע שהדברים משתנים ותהיה מוכן לעשות את המהפך הזה. העולם לא עומד, העולם לא כפו, העולם לא קדום, כמו שאומרים היוונים, העולם כל הזמן משתנה ותחיים, וככה הקדוש ברוך הוא מסובב את העולם, באופן של דריידל, שדברים כל הזמן הם משתנים. זה יום, זה משהו. יש עניין של גם וגם. וגם, זה ללמוד לחיות שהעולם כל הזמן משתנה. אל תחזיק את עצמך במדרגה קבועה. כי מלאך נעשה אדם, אדם נעשה מלאך, הדברים הם כל הזמן, הם
הם מתחדשים, הדברים כל הזמן מתחדשים. גלגל, גלגל סובב בעולם, זה אומר שלדברים אין מהות מוגדרת. כאילו, אנחנו לא יכולים לחיות לגמרי במדרגה שרבנו מתאר פה, שהכל כל הזמן מסתובב במהירות. אבל, אבל לדעת שבאמת, לדברים שאין מהות מוגדרת, הקדוש ברוך הוא מחדש כל הזמן את העולם שלו מחדש. ותפיסה שהיא תפיסה שקשה לחיות איתה. כי אדם רוצה כבר להגיע לנקודה שלו, לזה שלו. אבל תפיסה שהיא כל הזמן דורשת ממך, כביכול שינוי, התקדמות. אחד שהוא דרי מעלה, מה הבעיה? שהוא מרגיש שהוא בסדר. הוא מרגיש שהוא בסדר, סך הכל הוא ברוך השם, הוא לומד בישיבה, הוא זה, פעל שחרית, מנחה, ערבית, אפילו קם לנץ. ברוך השם, או שהוא לא קם לנץ, כן? אבל הוא מרגיש שסך הכל הוא בסדר. כן, אמרתי, אמרתי, הרב גנצבורג אומר, אמרתי לכם את הישיבה בגימטריה? לא. אני בסדר. תחילה שחשבו את זה, אני בסדר בגימטריה ישיבה. אדם בסדר, הוא בסדר. אז מה הבעיה? הוא מתקבע, הוא מתקבע. הוא נהיה פה איזה עבר כבר כמה שנים, וזה, הוא מתקבע, וזה טוב לו. אתה יודע, יש... עכשיו יש אוכל, עכשיו יש אוכל חבל לזמן גם בצהריים, וזה, מפנקים אותנו עם אוכל, וזה, בכלל, גם עולם הזה, גם עולם הבא, הכל נחמד. למה זה לא טוב עוד פעם? תזכיר לי. מה הבעיה? זה תקוע באותה נקודה. זה בסדר, זה בסדר. אתה לא מתקדם. זה טובה, מה? לא, אבל אני אומר, בנפש הכי טוב, שבתי בבית השם כל ימי חיי, אבל לפעמים זה תוקע אותך, אתה לא כאילו, אתה לא חי. אז אני אומר לך, תשמע, יהושע, אתה חושב שאתה יודע מה שאתה לא יודע כלום, אני אנסה דואג לזה. אתה לא יודע כלום את הסוגיה, תקרא את זה מחדש, אתה לא יודע אפילו לקרוא כתב רש"י, אתה יורדים עליך, אני אומר לך, באמת לא הספקת כלום. אתה אומר, אז אתה יותר מתחזק, אתה מבין, אתה לא נעצר במקום. אחד שהוא דרי מטה, הבעיה שלו היא בעיה אחרת, הבעיה שלו זה ייאוש. הוא ניסה והצליח, ניסה והצליח, וכל הזמן הוא נופל. אז אומרים לו, אז הכיוון שלו, של דרי מטה, זה כיוון תהיה בתנועה. אל תהיה, ששם איתך, נפלת, נפלת עוד יותר, גם שם נמצא הקדוש ברוך הוא. גם משם אפשר להתחזק. גם משם, אתה יודע, תעשה את מה שאתה יכול, תעשה את מה שאתה יכול, תשמח בנקודה טובה. הנקודה היא כל הזמן להיות בתנועה. והתנועה היא תנועה של עיגול. זה מזכיר את הוויכוח שהיה פה אז עם הרב נתן ברש פי בית, הוא זוכר שהוא אמר שהוא לא רוצה לדבר על זה, כי נתן זה דיבור שהוא לא מחזק אותו. הוא צריך דיבור של מוסר, של נוברדוק, של איזה... אז אתה אמרת, לא, אבל זה דיבור שמחזיק, כי זה דיבור שאתה כל תלו באיזה זמנים בחיים. נכון, נכון, נכון. יש זמנים בחיים ש... שאתה חייב את הרש פי בית שיירים אותך, יש זמנים שאתה צריך את ה... מה אני עושה? אני סתם בטלן, אני לא עושה כלום, וזה מה שדווקא יירים אותך. נכון, נכון, נכון. יש זמנים שאתה צריך מוסר להגיד לך, יאללה, נו, מה, כלום נמצא. יש זמנים שאתה להגיד, לא, אחי, תשמח, תחזק במקום שאתה נמצא. כאילו, תשמח בטוב. רק אני אגיד סיפור קטן, היה איזה מישהו, הרב שטרן סיפר שהוא היה פעם אחת בכותל, והוא שמע מישהו שאומר, ריבונו של עולם, תעשה פאנצ'ר בגלגל. תעשה לי פאנצ'ר בגלגל. הוא אומר, ריבונו של עולם, תעשה לי פאנצ'ר בגלגל, כך הוא אומר בכותל. לא הבין מה הנקודה, אחרי זה הוא בא לו, אחי, למה פאנצ'ר, למה אתה רוצה שלך פאנצ'ר בגלגל? הוא אומר לו, עכשיו אני מרגיש למעלה, אני יודע שעוד שנייה הגלגל מסתובב. תעשה שיש שם איזה פאנצ'ר, כאילו, איזה משהו שכאילו, תן לי להישאר שם, ברוך השם. לפעמים זמנים שטוב לך, ברוך השם, איזה זמנים כאלה. למה עוד פעם להגיע לגלגל הזה? שעוד פעם אנחנו מאמינים שהכל טובה וזה, אבל אבל תן לי קצת לעצור, תן לי לנוח גם, תן לי קצת, אתה יודע, להתקבע, תן לי ככה להיכנס לאיזו שגרה כזאת בנפש טובה, אבל הגלגל הוא חוזר והדברים משתנים וצריך לחיות עם השינויים שהקדוש ברוך הוא שם אותנו תמיד, כן, סליחה. הרב אמר שהעולם מתחדש, כמו שאומרים שיש עולם קדום. זה היוונים, כן. אבל למה, כאילו, למה זה סותר? אם אני אומר שיש עולם קדמון, אז הרגל תמיד תהיה רגל, והראש תמיד יהיה ראש. וזהו, והרגל צריכה ללמוד איך היא טובה בתור רגל, והראש צריך ללמוד איך הוא טוב בשביל להיות ראש. אבל למה לא יכול להיות עולם קדמון שמשתנה? כאילו היוונים גם, אני מניח שהם תפסו שהעולם משתנה. אתה יודע, יש תחום. זה עובדה. אבל הם לא יגידו שמלאך יכול להיות אדם. לראות שהעולם משתנה. אני חושב שהם בדיוק הם חולקים על זה, הם לא יגידו שהמלאך יכול להיות אדם. כי הם לא מחזיקים בשורש. בשורש, שהכל אחד שם, אז שם באמת יש מלאך, וכאילו יש שורש כזה גבוה, שהכל שם זה מתחבר ביחד. אמרתי, זה היה כאילו אצל המתכ"ל, אז שם באמת, המפה, המג"ל, כולנו שם ביחד.
אבל הגוונים לא השיגו את השורש, הם השיגו את ה... הם השיגו את ה... את המציאות. ובמציאות באמת כל דבר הוא... הוא לכשלהפתנו. אדם יכול להשתפר, אדם יכול... בתור רגל, הוא יכול להיות רגל יותר חזק. אבל הוא לא יכול באמת להתחדש באמת. הוא לא יכול להתחדש ממקום שהוא יהיה משהו אחר. והקדוש ברוך הוא מסובב את המציאות שבאמת שם, עוד פעם, אם אדם בוחר להיכנס לסיבוב הזה ולחיות איתו נכון, שבאמת הכל יכול להתהפך. אפילו עוד פעם, זה שהחשמונאים נלחמו נגד היוונים. הרי המצב הבסיסי של עם ישראל היה ייאוש טוטלי. לא רק שהיוונים יותר חזקים, גם רוב העם כאילו זורם איתם, רוב העם מתייוון, רוב העם כאילו מקבל את התרבות. אם מול מי אני נלחם, כאילו, לא רק שאני נלחם נגד המהפכה, האימפריה הכי גדולה בעולם, אני גם נלחם נגד רוב האחים שלי. וכאילו, המצב הטבעי זה באמת יוש כזה, מה אתה יכול לעשות? מה אפשר לעשות באמת? חמש אנשים נגד כולם? היום היו קוראים לזה טרור יהודי, אתה יודע. אלימות המתנחלים. אלימות המתנחלים. ביידן, אלימות המתנחלים. חבר'ה, לא, אני אמרתי פה, אני שמעתי כמה באמת הוא צודק. כמה חברותות מדברות יותר מדי בקול. אחד על השני, צריך להירגע עם החברותות, כאילו, לדבר עליהם יפה, לבוא אליהם כוס קפה. לא, החפץ חיים אמר ששתי חברותות שערבות, שתי חברותות שערבות, הוא אומר לפעמים, נעשה מזכה איזה מלחמה בין רוסיה לבין פולין. הוא אומר פעם, אז על כל פנים, אבל אני חושב שהמקום הזה ש... איך הגענו לזה? המקום הזה של בדיוק, שהיוונים, שנלחמים נגד החשמונאים, שנלחמים נגד היוונים, זה כאילו מקום שאנחנו כרגע חלשים, אבל עד שנייה הכל יכול להתהפך, הכל מתהפך, הקדוש ברוך הוא יעשה נס, זה הכל מתהפך, לא יודע איך, איך בדיוק זה כבר הקדוש ברוך הוא יודע, אבל עוד שנייה, כאילו מה, אני בכלל עושה שיקולים, איך שהמציאות נראית עכשיו, כי היא מתהפכת עוד שנייה, ואנחנו עכשיו הקטנים, החלשים, המסכנים, הזקנים, אני יודע מה, כן, היו... מאיפה... מחילה, קצת קשה לי, כי אני יודע שהפילוסופיה היוונית, כן, באיזשהו, יש אפילו, יש אומרים שכאילו זה במקביל לכמה תחומים שאנשים שנחשבים תחומי תורה, נגיד, או משפיעו תחומי תורה, זאת אומרת שהם כן, הם כן מכירים איזשהו אלמנט קדום שממנו יצר הכל, ויש איזשהו מושג של אצילות, ויש כאילו כל מיני דברים כאלה, שזאת אומרת שבאצל היוונים יש מקביל ממה שאני לא יודע, אני לא למדתי, כן. כאילו, אבל יש איזשהו מקביל פילוסופי או בסיסי לאיך המציאות נעצר. יש להם תחום שנקרא מטאפיזיקה, נכון? יש להם את, נגיד, אסטרונומיה, כוכבים, יש להם את הביולוגיה, חיים, יש להם את זה, זואולוגיה וכו' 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 וכו'. אבל יש להם תחום שנקרא מטאפיזיקה, משהו שמעל העולם הפיזי. אבל עוד פעם, הם חיו שהשכל שלי זה העיקר. אני עכשיו אגדיר כל דבר מהו. אני אגדיר מה התחום של האסטרונומיה, מפה לפה. אני אגיד מה התחום של הזואולוגיה, אני אגיד מה התחום של הכימיה, ומה התחום של המטאפיזיקה. אני אגדיר מה התחום של המטאפיזיקה, אתה מבין? לא, אתה מבין את הנקודה? הנקודה היא שהכל בשכל שלי, אני גם אגדיר מה מעל השכל שלי. כביכול, כאילו, הכל צריך להסתדר עם התפיסה שלי, שזה משהו מאוד מאוד אנושי, פשוט. אפשר להבין את זה. אבל כאילו, מטאפיזיקה זה בשבילהם מדע. הם האמינו בזה. אבל זה בשבילהם מדע שנקרא מדע של משהו שהוא מעל הפיזיקה. שאפשר להבין. אפשר להבין אותה, בדיוק. ומה המקור ביהדות שסותר את זה? אז רבנו אומר, אם היינו יכולים להבין את הקדוש ברוך הוא, היינו כמור. אילו ידעתי והייטיב. אבל אנחנו מצווים ומוכרחים להבין את כל מה שאפשר להבין. נכון, אבל מה שאפשר להבין זה לא הכל. זה חלק מהמציאות. את הקדוש ברוך הוא אפשר להבין. אפשר, רבנו אומר, יש מצווה גדולה מאוד לחיות את השכל עד היכן שידו משגת. אבל יש דברים שהם לא שייכים, זה כאילו, זה לא שייך בכלל לשכל, זה לא שכל בכלל, אתה מבין? והתחום, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם שכל שיכול להשיג דברים מסוימים מאוד. יש דברים שהוא לא משיג, הוא לא אמור להשיג גם. אז מה הדוגמה שנגיד, כאילו מה הדוגמה שמישהו יכול לנסות להשיג את דבר שהיינו אפשר להשיג? הנה, כל מה שהוא אומר פה, מה זה אומר? כל הקושיות האלה. למה רגל, למה יד, למה זה? אתה יכול להשיג את מה שיש, אתה לא יכול להשיג את הלמה. הלמה זה שאלה שאתה לא יכול להשיג אותה בדעת שלך. כי זה שאלה, כי הקדוש ברוך הוא רצה. למה הקדוש ברוך הוא רצה? זה רצון שלו. זה לא משהו בדווקא שאני יכול להשיג אותו.
על כל פנים, עכשיו לא, אבל את האמת, זה לא כזה מדויק, כי פה מביא איזה דבר שכן היוונים דיברו עליו. דרך אגב, היוונים, עוד פעם, אנחנו ניצחנו את היוונים, התפיסה היא שניצחנו את היוונים, זה אומר שכאילו ביטלנו אותם. וזה לא נכון. זה לא נכון בכלל, וזה חבל אם זה היה קורה ככה. כי אם יש מלחמה, תחשבו שיש מלחמה נגיד, שכמו שיש עכשיו נגיד, שהורגים את כל החמאסניקים. אז בא אדם פשוט ואומר, וואלה, רק עם כל החמאסניקים. יופי, כל הכבוד. אבל למה זה בכלל התחיל? הלוואי וזה בכלל לא היה מתחיל. אתם מבינים? נכון שברוך השם כל החמאסניקים משמדים. אבל תגיד באמת, הלוואי ולא היו... לא, לא היה את השמחת תורה שם, את הטבח שם וכו'. מלחמה, ניצחון אמיתי, זה שאתה אתה לוקח ניצוצות קדושה מהאויב עצמו. אתה לוקח את האויב עצמו והופך אותו לקדושה. זה ניצחון אמיתי. זה, אתם יודעים מה אני אומר? ניצחון אמיתי זה שאני אני, לא, לא סתם אני התקיפו את היוונים, אבל אני עכשיו ניצחנו אותם וזהו, מחקנו אותם. הניצחון אמיתי זה, זה בחינה שאני לוקח את הקדושה שיש בה, בקליפה ומעלה אותה. זה ניצחון אמיתי. ויש פסוק, את אשר שלט האדם באדם לרע לו. פסוק במשלי אני חושב. את אשר שלט האדם באדם לרע לו. מכירים את הפסוק הזה? לא, קהלת אולי. קהלת אולי. או קהלת במשלי, אני לא זוכר. ומסבירים את זה בפשט. את אשר שלט האדם באדם לרע לו, זה רע לאדם בליעל. האדם בליעל שולט על האדם בקדושה, וזה רע לאדם בליעל. למה? כי האדם בקדושה בסוף שואב ממנו את הקדושה. ואומר השם משמואל, אומר דבר מאוד מעניין, אומר שאחרי שניצחנו את היוונים, הפסיקו מהם כבר הפילוסופים הגדולים. הפילוסופים הגדולים שלהם היו עד הברור עם עם ישראל. ברגע שעם ישראל גמר לברר אותם, אז כבר אין בהם יותר חוכמה. תפגש היום עם יווני, לא מבין כלום פילוסופיה, כלום. כלום מוזיקה יוונית. גיאורגיס. בלי חולצה בחוץ. חלק, מוזיקה יוונית, מקסימום. עם אוזו וזהו. אין לו שום פילוסופיה, שובר לך צלחות כמו, לא יודע מה. אין לו... אוכל טוב. אוכל טוב. האוזו, את האמת הזה. אוזו דומה לארק. על כל פנים, כי באמת ביררנו מהם את הכל. והבירור, זה אומר הפריץ צדיק, אומר הבירור של חוכמת יוון, זה דווקא תורה של בעל פה. כי באמת, הייתה להם חוכמה אנושית, מאוד מפותחת, והיינו צריכים כביכול לקחת את החוכמה האנושית שלהם ולחבר אותה לקדושה, לחבר אותה לאמונה, וזה הכוח של תורה של בעל פה, שזה הכוח של תורה אנושית שמחדשת ומבררת ומוסיפה ומגדירה, וזה הניצחון האמיתי על חוכמת יוון. שלקחנו מהם את הכוח שלהם, לא סתם מחקנו אותם. כן, כי בבית המקדש היה בחינת עליונים למטה ותחתונים למעלה, כשם נדברך ישרה שכנתו במשכן ובית המקדש, בחינת עליונים למטה, וכן להפך, כל ציור דמה שכנה, הכל היה רשום למעלה, וזה בחינת תחתונים למעלה. שזה בחינת דרידל, בחינת גלגל החוזר. דרך אגב, הדרידל הזה, זה לא זה, דרידל אמור להיות משהו כזה. כן, כאילו על הצד. מה זאת אומרת? כי פה הוא אומר, הסיבוב הוא לא כזה, סיבוב הוא כזה, תחתונים למעלה ועליונים למטה. משהו כזה, לא יודע איך זה יכול להיות, אבל ככה זה יוצא לפי רבנו. לא, כשזה נופל זה יוצא כל פעם אחרת. נכון, ככה. יכול להיות. פה משהו שזה כל הזמן... נופל ככה, פעם נופל ככה. יכול להיות. כי על פי חקירה הוא הדבר רחוק מאוד, שהשם יתברך שהוא מרומם ונושא למעלה מכל הרוחניות, יהיה מצמצם שכינתו בכלי המשכן. הנה, שמה משמע, שמה לא יכולה כלוך, אף הבית הזה. אף על פי כן נראה השם יתברך שהוא דווקא להפך מדעתם. כי באמת השם יתברך ישר שכינתו במשכן. וכן להפך, דבר רחוק על פי חקירה, שאדם שהוא בריאה שפלה, יהיה לו כוח לעשות רושם למעלה. או במה שפלה, אם מקריבים אותה לקורבן, שתעלה לריח ניחוח לנחת רוח לפניו יתברך. שנאמר ונעשה רצונו. כן, איך בית המקדש, משהו מאוד מאוד פרימיטיבי. מאוד מאוד גס, מאוד לא מסתדר במחשבה של מישהו ב-121. כתוב שהכהנים היו עם דם עד הרקובות שלהם. דם, ומה המצווה? לקחת פרה, לשרוף אותה. מה קירבן? לשאוב לה את הדם. כאילו, מה הנקודה? בשבת, איך אני בתור כהן, הייתי מרגיש עכשיו... מה הייתי מרגיש שדל נעלה כשאני מתפלל להשם וכשאני שוחד? או, בדיוק. זה הפוך, בדרך חקירה, בדרך שכל אנושי. לא מסתדר הדבר הזה. לוקחים קורבן. כאילו, אתה יודע, בהמה, אחי, בהמה, מישהו היה עם פרות, עיזים, כן? היו מעמידים אותה, למה אתם מסכת יומה? היו מעמידים אותה עם הראש לצד, שמתיז גללים. אתם חושבים את זה? לא.
כאילו, מדברים אותך תכלס, מה, פרה, זה לא, לא, זה לא מלאך. זה פרה שיכולה לתת סגלים, אז הם מעמידים אותה ככה. למדת, הגעת לזה? כן, עם הראש לצד. שלא תהיה עם המזבח, עם האחריים המזבח שבזווית. שלא יהיו בדיוק גללים שם על ה... למה? זה רגע, זה בהמה? וזה הנחת רוח, זה העבודה של הכהן הגדול. זה מסכת יומא, שאנחנו מתפללים על בית המקדש. יש שם כתורת, זמורות. בסדר, נכון, יש גם, אבל בסדר. אבל הרבה דם. הרבה דם, הרבה דם. גם הכתורת והבהמות. ולא עשית כתורת אף פעם. מה צריך להריח את הכתורת שאני עושה? סלם, נראה לי הרב דניאל פעם אמר שהעניין שהם ראו את הגויים, ואז הם רצו גם שיהיה להם איזה משהו שהוא פולחני כזה, אז כאילו השם אמר, אוקיי, ניתן לכם... זה הרב מאוד מורכון לבחן. זה מורה לבחן. זה המורה לבחן. זה נראה לי זרק את זה כזה על הדרך. כן, אבל לפי הקבלה זה לא ככה. לפי האמת, זה לא ככה, זה... כאילו בעתיד לבוא נגיד, אז לא יהיה אולי קורבנות, או לא יודע. זה לא פשוט, כי כדור התורה הזאת לא תהיה מוחלפת. לא תהיה מוחלפת. הוא יהיה מצב ש... עכשיו, הוא כבר אומר, יש לך את החזון הצמחונות, ודברים כאלה. יש להב, לעתיד לבוא, וזה... בפשט, בפשט, בית המקדש, זה דם, בפשט גם יגידו לך תפילין. תפילין זה חתיכת אור של בהמה, של פרה, שלקחו אותה והפשיטו אותה, ושמו אותה בסיד, וכתבו עליה. כאילו, בשכל קשה מאוד להבין שזה המצוות שלנו. אבל באמונה... למה משה? לא הבנתי. הרב עכשיו אמר לו, הוא אמר, רם אמר ככה, הרב אמר לפי האמת, זה לא ככה. לפי חכמי האמת, כן. זאת אומרת שיש אפשרות להסביר למה עושים את כל הדברים שעושים. כאילו, באופן... לא, אבל רבנו הולך בדרך של האמת, בדרך של חכמי האמת, של הקבלה. הוא לא הולך בדרך של הרמב״ם. לא, אבל הרב... הוא אמר הפוך, הרמב״ם הולך בדרך של החקירה. פה רבנו בא להסביר למה הרמב״ם טועה, למה אסור ללכת בדרך של הרמב״ם, כדי שהרמב״ם יצטרך, למרות שהרמב״ם בקדושה. אבל מהרמב״ם, הוא אומר, מהרמב״ם אפשר ליפול, הוא אומר פה, הוא אומר פה, הוא אמר פה בהתחלה, שגם חקירות של גדולי ישראל, צריך להתרחק מהם, בגלל הטעם הזה. שאדם חושב שהוא משעבד, הוא אומר, שמע, קשה לי עם קורבנות, אז קורבנות יפתה לעתיד לבוא, כי קשה לי, זה מגיע אותי, איך זה קורבנות? מה, אדם, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה? הוא מוחק את המצווה בגלל השכל שלו. אתה מדבר בן אדם שכאילו רוצה לשמור את תורה של סתם. לא, כי היום אנשים אומרים, לא, עזוב אותי מהתורה, זה שטויות, כי לא יכול להיות שהשם רוצה, מה, זה מה שהוא רוצה לך, שתהרוג אנשים. יש איזה מישהו אמר לי, מה, הנה, אתה רואה, הורגים פה אותו, הורגים את זה, הורגים את זה, זה השם, כאילו, זה... כאילו, סננדרין קארי. כן, אבל כן, ונגיד בקורבנות. אז זהו, אז הם לא רוצים לשמור בכלל תורה, לא... אתה אומר, הוא רוצה, לא, זה מדרגה, שהוא רוצה לשמור תורה ומצוות, הוא אומר, טוב, אז בלי קורבנות, כאילו, בלי... הוא אומר, תשמע, קורבנות יתבטל, או זה, או זה רק בגלל הגויים, משהו כזה, או כאילו, הוא רוצה לסדר את זה עם השכל. הוא לא מאמין שהזוהר אומר, הקורבן זה המצווה הכי גבוהה שיש. איך הזוהר אומר את זה? אתה מבין, ודאי שהזוהר חולק על הרמב״ם. רז הדיקור בין הזה, רז עד אין סוף. רב קוק. איך אפשר להבין את זה? אז פה רבנו אומר, באמת על פי חקירה, זה לא יכול להיות, אבל בגלל, אם אתה מבין שבשורש הכל אחד, מי אמר שבהמה יותר נמוכה ממך? מי אמר שתנועת נפש עם אדם, הבהמות הזאת, היא יותר גבוהה מתנועת נפש של תפילה, של דבקות? מי אמר את זה? השכל שלך? השכל שלך הכל יכול להשתנות. בדיוק, בזמן שיש בית מקדש כנראה שהדעת משתנה. אז תמודד אתה מבין ש... מה אתה למדת? יכול להיות ש... מה זאת, בלי ערק? יש שינוי. שזה אליי שקורה. אז כאילו אולי על פי זה הוא יכול לתרץ את זה. שאז ה... עכשיו אני צריך, במצב שאני נמצא היום, לצורך העניין, סתם אני מוציא משהו, בסדר? במצב שאני נמצא היום, שהנפש שלי במקום גס או משהו כזה, אז אני צריך, לצורך העניין, לשחוט ולעבור איזה מהלך כזה, שלעתיד לבוא, אז תהיה איזו התעלות, ואני אהיה במקום יותר דק, לעדין. זה נראה עניין של הרב קוק, אם אני לא טועה. כן, לא. זה הדין אבל. כן, אבל אם אני אומר, התורה לא תהיה מוחלפת. אם אני אומר שהתורה, לא, כאילו, זה, באמת, אני אומר, אני לא רוצה זה, אבל נגיד הרפורמים, היה להם דיבור, לא שאתה, זה דיבור, אבל היה להם דיבור כזה, שמע, בוא נתאים את התורה למציאות. כנראה שפעם, נגיד, בזמן חז"ל אמרו שלהדליק אש זה בעייתי. היום להדליק אש אתה לוחץ על כפתור. אפילו יש לך מכונית חשמלית בכלל, אתה יודע, לא יודע כמה יש שם אש. זה לא עונג שבת. כן, אני שובת בשבת, להפך, אני הולך לשיעור תורה ברכב. יש בזה היגיון.
אבל הנקודה היא שחלק מהנקודה שאני אומר שהתאים של התורה הם לא כל כך מובנים אלינו. התנועת נפש, נגיד שאני אומר עוד פעם שנכון, לכל בן אדם, התנועת נפש של קורבנות היא נראית תנועה גסה. עבודה עם בהמות, להפשיט. את האמת, לא יודע אם מישהו פה הפשיט פעם בהמה. או זה, יודע מה קורה אתה באומן איתנו אז שעשו עם הפקועה, עם הפקועה לא סתם איזה פקועה, שגילו בתוכה עובר הפקועה היינו של אליהו גיל לא, של איתמר איתמר, הייתי עם הפקועה קנינו כבש ב$5 עד שבאנו העלו אותו ל$40 אני ראיתי אותו רסקי לא, יש גם נקים בפנים, הרי יש את המעיים וכל הצועה, וזה קיצר, זה משהו מאוד לא סימפטי. וככה עושים במקדש, היה שולחנות, הם מנתחים אותם, הם מפרידים את הראש, הראש עם הרגל, למדתם את זה ביומה? עכשיו נדמה מסכת של קורבנות, ראש עם הרגל, והבית קבל החוץ, והפרש על הראש, שלא יהיה לפני... לפי השומן או לפי הסדר או לפי... קיצר, אני לא, אני אומר, יכול להיות, יש דברים שהם תורה, התורה היא נצחית. אני חושב שזה מבטל, כאילו להעביר רעיון כאן, אני חושב שזה מבטל את ה... למה? כי אז, גם היום אנחנו לא מקריבים קורבן. אבל אם יבוא המשיח, יהיה בית מקדש. היא יכולה להתארגן בצורה כזאת, בסדר, גם את זה אני אומר שאני לא בהכרח מזמין מה יפתח שם ומה ישתנה שם ו... לא, אני יכול להגיד את זה בדיעבד, אבל יכול להיות שיהיה מציאות שיבוא המשיח ויבנה את בית המקדש ויהיה קורבנות, יכול להיות מציאות כזאת? יכול להיות מציאות כזאת, יכול להיות מציאות כזאת. איך, זה לא מסתדר לי, לך תדע מה יהיה. אולי יתגלה שהעבודה הזאת עם אדם היא יותר עדינה מאשר העבודה של התפילה. נכון. לא יודע, אני תבין, יכול להיות שהכל... הכל יכול להשתנות. נכון, כרגע, כנראה שאולי אנחנו, אתה צודק, אנחנו לא רואים לבית מקדש, אז נראה לנו באמת גס ואילילי כזה קצת אפילו. אבל אולי יבוא המשיח, עוד לא יודע, מחר. אולי בסיטואציה... ויהיה הערה רוחנית שוואו, יגידו וואו, מדהים, צריך להקריב קורבנות. והכי, העבודה הכי נעלה, הכי גבוהה. היום אנחנו גם... חלט שגם אז לא נבין את זה. מבקשים לקיים תורה. והיום לא שייך להקריב קורבנות. זאת אומרת שיש מציאות שבה זה לא הזמן להקריב קורבן. הנה חינם. אבל יכול להיות שהמציאות תשתנה. זהו, זה הדריידל. הדריידל הוא אומר שהמציאות יכולה להשתנות. נכון שהיא נראית כרגע ככה, אבל היא יכולה להשתנות. פתאום מתגלה משהו אחר לגמרי. נבין את הדברים בצורה אחרת. אני אהיה בן אדם אחר, כן? וכן... כן, הוא דבר רחוק על פי חקירה שאדם שהוא בריאה שפילה יהיה לו כוח לעשות רושם למעלה או במה שפילה יהיו מקריבים אותה לקורבן שתלה לריח ניחוח לנחת רוח לפניו יתברך שמר ונעשה רצונו איך שייך רצון אצלו יתברך אבל באמת תראה השם יתברך להפך מדעתם כי באמת השם יתברך ישר שכנתו למטה במשכן ובית המקדש והבהמה השפילה עלתה לריח ניחוח למעלה אלילים למטה ותחתונים למעלה מבחינת גלגל החוזר מבחינת דריידל טוב, אז אני אומר, אולי נעצור פה ואמשיך עוד, אבל יש לכם כוח או ש... שפתיחה חשובה? כן, כן, יש. והנה כוח, אוקיי, אז נמשיך. והנה כוח היולי. עכשיו, יולי, זה הרמב"ן אומר על בראשית, על הפסוק הראשון בבראשית, הוא מביא שם את העניין של כוח היולי, הוא אומר שזה מילה יוונית, דרך אגב, וכוח היולי זה הכוח שהוא אומר שזה בין הכוח לבין הפועל. יש מציאות של דברים רוחניים, יש מציאות שהם יוצאים אל הפועל, והממוצע ביניהם זה נקרא כוח היולי. כן, אני אומר שזה הממוצע בין הכוח לבין הפועל. שזה גם, המקובלים אומרים שבין כל דבר שבבריאה יש ממוצע. בין דומם לצומח יש ממוצע. הריזל אומר, זה ה... מה הממוצע בין ממוצע ל... נגיע לזה, לא. יש... יש, כנראה שכן. יש בן דומה לצומח, הוא אומר, ואלמוגים. ככה הריזל אומר. אלמוג הוא ממוצע בן דומה לבן צומח. בן צומח לבן חי, הוא אומר שיש חיה כזאת שמחוברת לאדמה, כאילו, היא חצי חיה, חצי... יש את הצמח טורף. הוא אומר, חיית השדה, מה שלא זוכר גם מה, יש איזה גמרה כזאת שהם... איזה חיה שקשורה לאדמה. קשורה לאדמה, בדיוק. זה קוף כזה, זה משהו כזה, לא? יש חיה שקשורה לאדמה, שהיא... זה חצי חיה, חצי עץ. זה ממוצע בין צומח לבין חי. זה בסרט הבאות, לא? יש שם חרקים שעץ הזה שעץ הזה ממש כמו... כן, כן. אמרו צמח טורף, משהו דומה כאילו. ויש ממוצע בין, איך זה נקרא? בין חי לאדם. הוא אומר, זה קוף.
מי אומר? אריזל. ויש ממוצע גם אומר בין אדם לבין אלוקות. צדיק. לא, אומר אבות, אבות, סליחה, אבות. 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 ולמה, אומר, למה יש ממוצעים? להראות שכל העולם זה דבר אחד. הכל זה אחד. אריזל, כן. והכל זה אחד. כאילו, הכל זה אחד. זה לא שיש, כאילו... אלא הכל זה אחד. כמו שאמרנו, בשורש הכל אחד, הכל זה אחד, הכל יכול להשתנות. הכל יכול... כאילו, להפך, היום בנו, איך נקרא, בדרוויניזם. אומרים, הנה, תראה, יש, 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 זה לא חתוך, אלא יש שלבים באמצע, כי הכל מתפתח. אבל אריזל אומר הפוך, אומר הכיוון, הרבה לפני דרווין, אומר הכיוון הוא להראות שהכל, הכל זה באמת אחד. כן. כן, כאילו, מה שלמדתי, בוא נגיד, מלטיים הייתי לוקח, למדתי אנתרופולוגיה. אז כאילו, הרבה אבולוציה, איך אומרים? אבולוציה. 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 אבולוציה, כן. או בוא נגיד, אסטרונומיה, כאילו, כל מה שלמדתי בעצם, כאילו, זה הוכיח לי שהכל, יש לו שורש אחד. ממש. כאילו, הגעתי להתחזק בדעת לפני שחזרתי בתשובה, על ידי אבולוציה. על ידי שכן, אמרתי שהכל מושרש. וככה הם אומרים, שאפילו המפץ הגדול, כאילו זה... נכון. זה שורש אחד של כל המציאות, כאילו הכל בא ממקום אחד. מעניין, מעניין. יש כל מיני... נכון, זה המקום הזה שהכל מגיע ממקום אחד, נכון, נכון, נכון. וכוח היולי הוא הממוצע בין הכוח לפועל. כי כל דבר... זה גם אומר רעיון יווני, לא? זה מילה יוונית, בטח, הרמב"ן אומר את זה. זה רעיון, כן? פלטון. הוא אומר שהיולי, משם התחיל כל, נגיד, האור, החושך, האדמה, הכל התחיל מהיולי. זה כאילו משהו חומר גלם כזה. היולי זה רוטף. נכון. כי כל דבר הוא בתחילה בכוח, ואחר כך יוצא מכוח אל הפועל, וכשיוצא מן הכוח, קודם שבא אל הפועל, יש בחיית היולי שהוא ממצא בין כוח והפועל. שהוא שורש כל הנבראים, כי כולם יוצאים מן כוח היולי. כי כולם היו בתחילה, בתוך בחיית כוח היולי, וכל הנבראים יוצאים משם, שהם שלוש בחינות הנעל, מהיולי יוצאים נבדלים, גלגלים שפלים, כולם חוזרים חלילה, וחוזרים תפך מנבדל לשפל, משפל לנבדל, וכן כולם, כי בשורש כולו אחד כנל. וזה בחינת האותיות החקוקים על הדריידל, שהם ה', נון ג' ושין. גם רבנו החזיק שלשים פ' זה טעות. כן, אמרו שזה המצאה של הציונים. איך האדמו"ר מבעלז אמר את זה. לא, זה לא היה מאז שהגיעו לארץ, רק בארץ יש את זה. נכון, אז כאילו, אז כאילו, נס גדול היה פה, נס גדול היה שם. אבל באמת יש עניין שין בכל המקומות, לפי האמת. בבעלז יש להם עדיין את הדריידל עם השין. כי זה ראשי תיבות, יולי נבדל גלגל שפל. שם כלל כל הבריאה, שכולם חוזרים חלילה ומתגלגלים ומתהפכים מזה לזה ומזה לזה כנ"ל, שזה מרומז בחנוכה, שהוא בחינת חנוכת הבית מקדש, ששם היה בחינת העליונים למטה ותחתונים למעלה, שזה בחינת דריידל, בחינת גלגל החוזר, שנתהפך מבחינה זו לבחינה זו ומזו לזו כנ"ל. וזה בחינת הגאולה, כי זה עיקר הגאולה, שיהיה בחינה הנ"ל. דהיינו בחינת חוזרת חלילה, הנ"ל, בחינת העליונים למטה ותחתונים למעלה, שהיה בבית מקדש. אבל כאן כשיצאו ממצרים, תכף בשירת הים, אמרו תביאם ותתאם בבעיה נחלתך, שבישרו על בניין בית המקדש. זאת אומרת, ברגע שיצאו ממצרים, כבר אז חשבו על התכלית. הם היו רק בהתחלה. אבל עוד פעם, זה הבחינה של... כבר בהתחלה, אתה נמצא בסוף. נעוץ תחייתם מסופם, סופם מתחייתם. הכל באמת מתחבר. זה כמו שבעל תשובה, לפעמים הוא מרגיש, בהתחלה של התשובה, הוא עדיין לא יודע כלום, שהוא כבר כסופים שהוא המשיח כבר. כן, בעל תשובה שלא מרגיש שהוא המשיח, כנראה משהו... נכון בישיבת בתיים. ממש חזר בתשובה. לא, עוד לא חזר, כן. כאילו, בחינה, דווקא בישיבת בתיים זה נראה לי הכי... הם הכי רגועים, איך עשיתי, בעלי תשובה. ראיתי בעלי תשובה עם הורות, פה היה פה אנשים כאילו מאוד ממשלים. על כל פנים, מי שראה פעם, אנשים כאילו התחילו לחצות, כן, ממש ככה. זה שני דברים שונים, אבל הרב. נכון. יש שורות של חצות ויש שורות של אני המשיח. כן. ולא חזר להישאר. לפעמים זה באמת נכון, בהתחלה של התשובה, אתה מרגיש את המשיח. כי באמת אתה נוגע בשורש שבאמת הכל אחד. אתה עדיין לא יודע מילה ברש"י. אתה בכל שבוע שבת, ואתה עדיין נופל... המשיח לא מצליח לקום בבוקר. כן, המשיח עדיין נופל כל השטויות עם החבר'ה. איך המשיח נופל? לא יודע שצריך לקום בבוקר. למשיח מה זה משנה? זה לא קשור. זה אחד, 12 פעמים, זה הכל אותו דבר. המשיח גם יכול ללכת עם החבר'ה, לעשות כל השטויות. המשיח הוא יורד למטה דווקא. מה, מתחיל... עניינים גבוהים. מפרסמת הניצוצות במקומות הכי
נמוכים, מהמסיבות, ושם זה... אז לפעמים, בהתחלה דווקא מאיר האור של הסוף, בהתחלה, בגאולה, דיברו איתם כבר על בית המקדש, כן? שהיא בחינת התגלגל החוזר, העליונים למטה והתחתונים למעלה, זאת אומרת, הדברים הם לא קבועים, זה לא שיש סדר, איך את שמע, יש סדר, קודם כל תלמד משנה, תלמד גמרא, תלמד זה, בסוף תגיע לקבלה, בסוף תהיה המשיח, כן? איך את שמע, לא, בהתחלה, מבלבלים, אתה כבר בהתחלה, אתה מרגיש את האורות של הסוף. כי הכל באמת אחד, עוד פעם, כי הדברים הם לא קבועים ככה. אני אומר, אדם לפעמים יכול יותר מדי באורות, זה קצת מסוגל לתורה הזאת של הדריידל. כי אומרים לך, תשמע, מלאך, שפל, הכל... אבל יש פנינה שבגאולה, זה הכיוון שהולך, וזה גם נותן לבעלי המון המתחדשות. במקום הזה, שהוא יכול כל הזמן להשתנות. כי באמת בשורש הכל אחד, כנ"ל, וזה בחינת אותיות הנ"ל שהם אי, נון, ג' שין, ראשית אבות גאל תשבת נחלתך הר ציון, מבחינת תביאם ותתאם או בער נחלתך. מבחינת הבית מקדש, ששם היה מבחינת הגלגל החוזר, שזה עיקר הגאולה. ואין במאמר, אני אמר בחנוכה, זה המתחיל ואין מקץ מהחיים ונהגים, שם עבר גם כן מיין אלונים למטה ותחתונים למעלה, מיין חנוכה, שולחן הכות הבית מקדש, אין שם, וזה מבחינת המקיפים, אני אמר במאמר הנ"ל, היינו מבחינת גלגל החוזר, דיינו דרידל הנ"ל. שהוא מבחינת המקיפים שמקיף וסובב ואין שם ואבן ונחזור לעניין הראשון כי אין לנו צריכים להיכנס כלל בחקירות כי הוא סור גדול מאוד רק אנו מאמינים בו יתברך באמונה לבד שהוא יתברך ברא את כל העולמות כולם הוא מקיים כולם בעתיד לחדש את עולמו זה לשון רבנו או שזה רבינתן? לגמרי, זה קוט הרן צריך קוט הרן ורבנו כן, אבל זה כאילו... זה רק כמו רבינתן, לא? זה לשון של רבינתן, לא? רבינתן, כן, הבאנו את הפוינטה של רבנו שיחות, רבינתן, מה זה משנה? לא, כי לא הבנתי איתה, יכול להסביר את השיחה הזאת הם מתחילים ב... תתרחק מחקרות, תתרחק מקושיות וזה ואז הוא מתחיל, ותשמע, ואז הוא מתחיל להגיד לך יש קושייה אחת שהיא ככה ואז התירוץ עליה זה ככה הוא תפס קושייה אחת והדגים לך איך שבאמת הקושייה הזאת היא באמת לא קושייה כי יש דת עליון שם הכל אחד, בשורש הכל אחד בשורש הכל אחד זהו, נתן לך דוגמה קטנה כדי להסביר לא, שיגיד, אל תקרא זהו, נקודם זה אומר שיש תקווה, נתן, זה אומר שיש תקווה זה אומר שגם אם אתה עכשיו למטה, אתה יכול להיות למעלה. זה אומר שאתה תיפול בגאווה. גם אם אתה למעלה, אתה עוד שנייה יכול לפול למטה. הכל כל הזמן משתנה. העולם כל הזמן משתנה. בטח, וכל הזמן באמת הדברים משתנה. וואי, איזה כיף. זה דייני.